כדי שמצאתי, זה מה שהוא אמר. אז אני לא אשמה בזה, רק שתתקו. אני רוצה לספר לכם על קריקטורות. כתוב הרצאה רצינית. ואני באמת לקחת את זה ברצינות. אני רוצה להסביר מה זה קריקטורה ואיך עושים, או יותר נכון, איך אני עושה. כי זה אני מכירה הכי טוב. אני לא, אני יודעת איך עושים כולם, אני יודעת, אבל אתה רוצה לשבת עכשיו, בהזדמנות אחרונה. רק שתראה את זה, טוב? קריקטורה, נראה אם אתם יודעים מה זה. אני אתן לכם דוגמה. למשל, זה לא מה שאתם חושבים. מה את צוחקת? מה את חושבת? מה את חושבת? מה זה? לא, זה לא זה, זה לא זה. זה גם לא זה מה שאני, לא? טוב, זה לא עובד. מישהו כבר רואה מה זה? לא? גוף של אישה. יפה מאוד, כל הכבוד. מי אמר את זה? אינטליגנטי ממש. מישהו חולל פרה. זה קריקטורה? כן, אני חושב שזה. אני ראיתי דווקא איך מחייכים כאן. את חייך, את חייך. אבל אתה לא חייך באמת בזה קריקטורה. זה פשוט משוב אמריסטי. הפרה קצת מצחיקה, הטיפוף קצת מצחיק. אבל זה לא קריקטורה, כי חסר כאן מה? הפאנץ'. חסר כאן עוקץ, או רעיון, או משהו כזה. עכשיו אני רוצה, זה לא קריקטורה. זה הומור, משום הומוריסטי, משום ראיתם? הומוריסטי, אתם חייבים. מה זה הומוריסטי? הפרה מצריקה, הטיפוס מצריק זה. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך אפשר לעשות מדבר יומיומי כזה קריקטורה פשוט מאוד. למשל, אם אני לקחת עיתון ואני רואה מה כתוב שם ואני כותבת על זה שר האוצר, תקראו לכם שזה יותר גדול, יותר ברור, לא? וכאן אני כותבת ישראל ועל הדלי, כאן החלב שלא רואים עכשיו טוב, זה המיסים. ברור שיש לי כאן קריקטורה, עם רעיון טוב אפילו. אז אתם רואים שאפשר לקחת משהו יומיומי, מחברים את זה עם משהו, וזה השיטה בעצם, שזאת השיטה שקריקטוריסטים פוליטיים משתמשים הרבה מאוד. אני אראה לכם גם אחר כך עוד פעם. לוקחים משהו יומיומי שכולם מכירים, קוראים את העיתון, מה קורה היום, הוא רוצה לעלות מיסים, מחברים איזה יחד, זה פשוט, לא? אבל זה, ועכשיו עשיתי מזה קריקטורה. עכשיו אני... מה, רק אם כתוב, רק אם מוסיפים את המילים, אז זה נקרא קריקטורה? בלי מילים לא זה לא קריקטורה? לא, תגיד אתה. אני לא יודע. רגע, זו שאלה מעניינת דווקא. אני באופן אישי לא אוהבת מילים או הסברים בכתב, כמה שפחות זה יותר טוב, אני לא אגיד לכם אחר כך, זה רק ההתחלה של...
אבל פה, כדי להראות לכם הבדל, אני הוספתי איזה מין רעיון, או לא נכון, נושא פוליטי שכתוב בעיתון, בלי זה לקחתי אותו הרישום, יכולתי לעשות משהו אחר, אבל לא רציתי, אני עצמי את זה. אז אותו הדבר מה שהיה קודם, שזה לא הייתה קריקטורה, עכשיו הוספתי את זה, וזה קריקטורה, אתם מסכימים לזה? יש מישהו שמתנגד, שלא לא הבין? עכשיו אני רוצה להראות לכם, אני בחיים שלי עושה, אולי עשיתי שניים ושלוש קריקטורות פוליטיות. אני לא אוהבת פוליטיקה, ואני לא עושה קריקטורות פוליטיות. אני רוצה לראות לכם מה אני עשיתי מאותו הדבר. בואו נגיד עכשיו, הפרה, את פעם זה כבר לא צריכה להריד לכם. אני כבר לא שואלת מה זה. זה הפרה. בדרך כלל יכולתי להראות לכם על הרישום הראשון, אבל... פה יושב האיש וחולב את הברד. עכשיו אני אראה לכם מה אני עשיתי מזה. אני לא עושה פוליטי, אבל אני אוהבת דברים קצת פסיכולוגיים. אני מתביישת לראות לכם מה. מה את מבינה בזה? הפרה נבוכה משהו. מה? הפרה נבוכה. היא מתביישת. למה היא מתביישת? תראה, עכשיו תהיה לי כאן עכשיו תערוכה בצרפת בעוד שבוע, שלושה שבועות, ואני שולחת את זה גם כן, בתור נושא סקס. היא מתביישת. עכשיו, אני אוהבת מאוד, אני נכנסתי לאופי של הפרה, אני הפכתי להיות פרה, וחשבתי איך אני ארגיש אם מישהו היה מפרה עושה. אבל אני יכולה להגיד לך שלא כולם, אני מאוד שמחה שצחקתי, לא כולם מבינים. ואתה באיזו תערוכה, ואני הראיתי את זה, היה תלוי שם רישום כמובן יותר יפה, ויותר ישבתי על זה, ורישום את זה. ואני רואה נשים עומדות לפני זה, ככה מסתכלת את זה. אני שואלת, אתם לא מבינות מה זה? לא בטוחים. אולי זה פרה רוסית, זה מה שהם אמרו, אבל לא, זה פשוט פרה שהיא מסמיקה. עכשיו, למה היא מסמיקה? אז אני משאירה לכל אחת. אז זה האופי של הקריקטורה שלי, שאני מנסה להיכנס, אם אפשר, לתוך משהו, רגע של הבן אדם הזה. רגע, אבל זה גם קריקטורה, בלי מילים? זה קריקטורה? כן. מה, אתה לא מסכים? רגע, את שחקת. אני עכשיו, רגע, אני רוצה פשוט להגיד, בעיניי, אני אוהבת את הכי קשה לעשות זה בלי מילים. אני לא יודע אם אפשר לעשות בעיניי, רק אומר, אני מדברת עליי. למשל, היום הקומיקס האלה, שזה חצי סיפור, זאת אומרת, בין מילים. יש לי הפיסטריפים שעשיתי, אבל בלי מילים, בלי מילים. אני לא מזמן, לפני שנה, לפני 250 שנה לישראל, הזמינו אצלנו, כל הגרפיקאים, הקריטוריסטים, שני דפים, שני עמותים, של סטריפ, של קומיק, עם טקסט, עמוד עם טקסט, כל אחד קיבל נושא אחר. אני קיבלתי את הנושא הבימה. תיאטרון הבימה. ועשיתי סיפור, מצאתי סיפור, ועשיתי מדינון הרי, שזוג ששואל איפה הבימה, מאחי הילדים מתלבשים, כל מיני דברים ודה, בסוף מגיעים וזה היה, הנהג אומר, אבל יחרתם, אבל הם התכוונו לבית קפה הבימה, זה גם כן שבוע הבימה, זה סיפור ארוך.
עכשיו בהזמנה ביקשו עם טקסט. ואני אגיד לכם, היה לי מאוד קשה להשיג את הטקסט. זאת אומרת, יכולתי לעשות את זה בלי טקסט. אני הוספתי מה הוא אמר ומה היא אמרה ומה הוא אמר. אבל הרבה יותר חכם לדעת לעשות בלי טקסט, זה גם משאיר קצת לדמיון של המסתכל. ואני חושבת שזה יותר מעניין. עכשיו, יש כל מיני אפשרויות איך אני מקבלת רעיון. מפני שאני עצלנית. אני לפעמים לא עושה כלום, אני פשוט הולכת ברחוב, אני רואה משהו, וכמו שזה, בלי שום שינויים. אני חושבת שאני עושה כלום. למשל, אני יום אחת, הלכתי, אני גרה שם אבלק אם היו גרים לרחוב בניהול, עברתי על יד מספרה. מספרה. זה הדלת. וכאן דרך הזכוכית של החלון רבה, אני ראיתי כאן איזה שולחן. ובעל הספר, שבדיוק לא היו אנשים לפנים, קליינטים היו, עמד בחוץ כאן במצב רוח זוועתי. כי לא היה מישהו ש... שראיתי שום מצריק שם דבר פתאום היא איזה תקצוב תקן זה מה שראיתי ואני ישבתי שם על ספסל